שלום לכולם, אנחנו עדיין בבגרות קיץ תשע"ד, הפעם גיאומטריה אנליטית. יש לנו משולש, שאלה 2. נתון משולש ABC, צלעות המשולש AB ו-BC מונחות על הישרים Y שווה לחצי X ועוד 2 ו-Y שווה למינוס 2X ועוד 17, ראה ציור. כן, אתם רואים פה את הציור. וא', שואלים אותנו, מצא את שיעורי הנקודה B. אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. אז מה שאני רואה זה ככה, זה הישרים AB ו-BC. אז AB, הישר AB, המשוואה שלו Y שווה לחצי X ועוד 2. והמשוואה של BC, זה מה שנתון לי, כן? y שווה למינוס 2x ועוד 17. מבקשים את שיעורי הנקודה b. אז אמרתי שאתם מוזמנים לעצור את הסרטון ולפתור בעצמכם. אז בואו נראה איך אני מוצאת את שיעורי הנקודה b. מישהו יכול להגיד לי? יש רעיון? יפה. אני צריכה נמצא את מה? את שיעורי נקודת החיתוך בין שני הישרים, נכון? שני הישרים, כן? אז ככה, y שווה לחצי x ועוד 2, יש לי משוואה שנייה, y שווה למינוס 2x ועוד 17, מה אני אעשה? יפה, אני אציב. אני אציב את ה-Y, את המשוואה השנייה, זאת המשוואה השנייה, במשוואה הראשונה. אז חצי X ועוד 2 שווה למינוס 2X ועוד 17. אני... מה דעתכם שאני אוסיף לשני אגפים 2x? כדי מה? נכון, שכל הנעלמים שלי יהיו באגף 1. זה לא משנה איזה אגף הוא. אז חצי x ועוד 2x זה 2.5x ועוד 2, וזה שווה ל-17. מינוס 2, למה? נכון, כדי... שבאגף אחד יהיו לי כל הנעלמים, ובאגף השני יהיו המספרים. אז יוצא לי ששתיים וחצי x שווה ל-15. שתיים וחצי x, אני יודעת שזה 5 חלקי 2, שווה ל-15. ואם עכשיו אני אכפיל את שני אגפי המשוואה, במה? נכון, בהופכי. בשתי חמישיות, אז... שתי חמישיות, כן, בשתי חמישיות, בואו נמחק את זה, הנה, אז שתי חמישיות כפול 5 חלקי 2 x שווה ל-15 כפול שתי חמישיות. שתי חמישיות כפול 5 חלקי 2 זה 1, זאת אומרת יש לי את x שווה, כאן 15 חלקי 5 זה 3, 3 כפול 2 זה 6, אז x שווה ל-6. אז יש לנו את x, הנקודה x של b, של הנקודה b, x של הנקודה b, ואת ה-y אנחנו נמצא על ידי y שווה למינוס 2x ועוד 17. אנחנו ניקח את שני הנתונים האלה ונציב. מה נציב? x שווה ל-6, נכון. אני מציבה את x שווה ל-6 כאן, במקום x. אז y שווה למינוס 2 כפול 6 ועוד 17. שווה למינוס 12 ועוד 17. שווה למה? 5. יפה. אז התשובה שלי תהיה תשובה א'. מה היא תהיה? שיעורי הנקודה b
הם 6 ו-5. נכון? תשובה. הנה היא. ומה ששואלים אותי כאן זה ככה. בבית אומרים לי שיעורי ה-X של הנקודה A, שיעור ה-X של הנקודה A הוא 12. אז אני יכולה כבר לכתוב פה 12 ו-Y A. נכון? מצא את שיעור ה-Y של הנקודה A. כן? ה-B, אנחנו מצאנו את השיעורים שלה שזה 6 ו-5, ואנחנו יודעים גם שמה? שהנקודה A נמצאת על הישר AB, נכון? אבל אמרנו שהמשוואה שלו זה Y שווה לחצי X ועוד 2. אז מה אנחנו עושים? אמרנו שהנקודה A נמצאת על הישר AB, שהמשוואה שלו זה Y שווה, YAB שווה לחצי X ועוד 2, וה-X של A זה 12. כן, אם אני אכתוב פה A, נכון? אז יש לי פה אפשרות להציב Y שווה לחצי כפול מה? נכון, 12 ועוד 2. חצי מ-12 זה 6, ועוד 2 זה 8. מבקשים את שיעור ה-Y של הנקודה A, אז התשובה שלנו תהיה תשובה לבית. שיעור ה-Y של הנקודה A הוא y שווה ל-8. הנה התשובה שלנו, לבית. אז אני מציעה לכם להיכנס לסרטונים נוספים ולהצליח להתראות בשיעור הבא.